הביטו אל האופק, מסביב הכל ירוק, החיים נראים אחרת, וזה כבר לא רחוק. עיר מתעוררת, החלום כבר מתגשם, מודיעין, עיר מושלמת בשבילכם, מודיעין. מבצע חיסול דגמי 94 של מוצרי חשמל צ'ק פוינט בשקם. לדוגמה, טלוויזיה 25 אינץ' רק 3,238 שקלים. וידאו 4 ראשים רק 1,850 שקלים. מיקרוגל רק 799 שקלים. ועוד עשרות מוצרי חשמל בהנחות ענק וב10 תשלומים. פרייר מי שלא קונה בשקם. יש בה 92 קלוריות בלבד. כשהוא הביא אותה הביתה, אשתו לא האמינה. היא יצאה לרחוב, הסתכלה ולא דיברה 5 דקות. אחרי 10 שנות נישואים, זאת הפעם הראשונה שהוא מפתיע אותה. באמת. קורדובה, זה קורה במשפחות הכי טובות. סיאט, ילדה רעה מבית טוב. ליווייס אורגינלי, קונים רק בחנויות המורשות. בקרוב תוכלו לבלות גם אתם באחת מהסוויטות היפות ביותר שראיתם מימיכם. אחת מ-700 הסוויטות ההולכות ונבנות היום בפרויקט הנופש הגדול מסוגו במזרח התיכון. זה לא חלום, זה נבנה היום. קלאב הוטל אילת, בקרוב אצלכם. טוינג, טוינג, טוינג. תן תפוח, משקה קל תפוחים, רגיל, מוגז ודיאט. שימו לב, מבצע מיוחד בגלגל המזל מהשבוע, כל מכונית יש בה טוסטר בילט אין. מה צריך להיות? גבי גזית עובר. שיעבור, אבל למה לפניי? שיעבור אחריי, שיעבור מצדדיי. גבי גזית עובר ליום שלישי, אחרי גלגל המזל. כדי לראות את התמונה המלאה, צריך לדעת להבחין בסיפורים שמאחורי הכותרות, לגלות גיבורים לרגע, לשאול בזמן הנכון את השאלות הנכונות, ולדעת מתי לעצור ולהקשיב. כל יום יש מי שנשאר עם האצבע על הדופק. רפי רשף, לתפוס את היום בזמן. 5 עם רפי רשף, ערוץ 2, א' עד ה' ב-5. I need you to promise me. I'm getting married. Debbie's married. Let's have a bachelor party! Why do good girls like bad boys? Women mean nothing to me. Make love to me. זוכה פרס האוסקר תום הנקס. James Bond. מסיבת רווקים, שידורי קשת, שישי הבא 9:45.